לשלומית רז'בסקי, מחנכת מבטח, לפלורה פלנר, מחנכת מב"ר, לדרור יפעה, לחנה ברגר, ליעל מנור, לאפרת לויטן ולנתן גבע, המחנך של כיתת הבנאים, ולך חדווה כמחנכת. לכולכם אני רוצה לומר שיש לכם חלק גדול בהצלחה הזאת. תודה על האמון שנתתם בתלמידים שלכם, ותודה על העבודה הרבה שהשקעתם. סיימנו, עכשיו על חלק הבא. תודה. כי בכל שנה, גם בשנה זו, נעניק תעודות הוקרה לתלמידינו. השנה בחרנו להעניק כמה סוגים של תעודות. בחרנו להעניק תעודת הוקרה על הצטיינות בלימודים ל4 מבוגרי השכבה, ונבקש מהם לעלות לבמה. זוהר אלון, מדלת 6, סוניה וילנסקי, גל אורמן ותמי אבו. מה שכתבנו זה ככה: עם סיום לימודיך או לימודייך מוענקת לך בזאת תעודת הוקרה על הצטיינותך הלימודית בבית הספר התיכון האזורי בתירח. הצלחת או הצלחת לשמור על רמה לימודית גבוהה לאורך השנים, מה שמעיד על נכונות למאמץ, יכולת השקעה והתמדה. הישגייך הלימודיים משקפים את תפיסת העולם שלך כאדם הדורש מעצמו לעשות את המקסימום במסגרת יכולתו. מכאן הגעת למיצוי מרבי של היכולות שלך. זו ללא ספק תכונה שתלווה אותך בכל תחום בחיים. על כל אלה את ראויה לציון מיוחד. בהצלחה בהמשך דרכך. ועתה נזמין את תלמידינו, החבורה